עכשיו אנחנו שמחים לארח באולפנינו בירושלים את סגן ראש מח"ש לשעבר, עורך הדין משה סעדה, שלום לך. בוקר טוב. ראשית, תגובה שלך על התפטרות נוספת אמש, ראש מחלקת החקירות במח"ש, ירון וילנאי, הודיע שהוא מסיים את תפקידו במח"ש. קודם כל, זה יום עצוב, החברה הישראלית. מח"ש ממש קורסת לתוך עצמה, אין שדרת פיקוד, אין גורם מקצועי שינחה. חקירות, מדובר באדם שהגיע לפני שנה מהשירות, שקרן בר מנחם הביאה לפני שנה, ולמעשה מח"ש קורסת, ואין היום אף גורם מקצועי במח"ש. מי אשם בזה? אני חושב שהאשמים זה שלושה, ואני כבר אמרתי את זה בעבר, זה אלשך שפירק ארגונים עוינים, שי ניצן שסירס את מח"ש, ומנדלבליט שידע שזה קורה ולא מנע. אני חושב שמינוי של קרן בר מנחם, שהיא לא מקצועית, צריך להבין, מח"ש זה תפקיד מאוד מורכב, כי כל הזמן בתווך, מתוך לחצים בין בחירי הפרקליטות לבחירי משטרת ישראל, וזה ארגון קטן של 100 אנשים. וצריך מנהל חזק עם כתפיים רחבות. והביאו מישהי לא מקצועית, בלי כתפיים רחבות ולא מומחה תוכן בעולם החקירות. ולכן אני חושב שמה שקורה כרגע זה מח"ש קורסת לתוך עצמה, ואני אגיד לך, בסוף, ומי שנפגע, אין ימין ואין שמאל בסיפור הזה, זה האזרחים הקטנים. מח"ש זה שומר סף חשוב. ואני אסביר לך, בגלל המצב במח"ש, אין צדק למשפחת יעקב אבולקיין, אין צדק לאהובי הסנדק. נגרם אבל לשוטרים בשער שכם שנחקרים כמה דקות אחרי שמנטרלים מחבלים, ומי זוכה לחסינות, לשרשרת חסינות? שוטרים בכירים. ובסופו של יום, קרן בר מנחם חזקה על חלשים. וזה עצוב, והגיע הזמן לשנות את זה. איך משנים את זה? לדעתי, ואני אופטימיסט חסר תקנה, וזה פשוט, כי ממש אני אומר, אני מרגיש את הפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, כאילו זה ממש. זאת אומרת, צריך להבין, אני קצת חוזר אחורה ברשותך. יש תמיד ניגוד עניינים מובנה בין הפרקליטות לבין בחירי המשטרה. למה? קודם כל, היכרות אישית. ראש להב, למשל, הוא יוצא ובא בלשכות של יועץ משפטי לממשלה, פרקליט מדינה. שאני מגיע עם מידע כנגד ראש להב, יהיה, לא משנה זהותו של אותו ראש להב, זה תמיד לא נוח. תמיד לא נוח לבחירים. כי הוא חבר שלו, הוא יושב איתו בארוחת צהריים. הוא יושב איתו כל יום, כן, הוא יושב איתו. אבל מעבר לזה שזה לא נוח, מעבר לניגוד עניינים, יש ניגוד עניינים מורכב, משמעותי יותר. לפרקליטות יש אינטרס בחקירות של להב, וברגע שראש להב לא מתפקד בגלל חקירה שיש נגדו, זה פוגע בעבודת הפרקליטות. ולכן קשה מאוד לצמר את הפרקליטות, לקבל החלטות בשוטרים בכירים. שזה מגיע לשוטר בוזגלו, דניס, זה לא מעניין את אף אחד. תחקרו כמה שצריך, כשאתה מגיע לבכיר, המערכת נכנסת ללחץ, ללחץ גדול, והתפקיד של מח"ש לבקש לחקור. ולכן, כדי שמח"ש תהיה בלתי תלויה, ועצמאית צריך להוציא את מח"ש מתוך המקום הזה של הניגוד עניינים, מחוץ לפרקליט. איך עד היום מבקר המדינה לא פעל, לא התעורר? קודם כל, מבקר המדינה פנה אליי, אני מספר לך, אני חושב שלא סיפרתי את זה עד היום, מבקר המדינה פנה אליי, וביקש ממני לקבל את העמדה שלי מה נכון לעשות, והצגתי להם מסמכים, והראיתי להם את ניגוד העניינים המובנה, ואני מניח שבדוח הקרוב הוא יתייחס לעניין הזה. וברגע שנוציא את מח"ש מהפרקליטות, אני חושב נהיה במקום אחר. אבל דבר נוסף שיותר חשוב, איך משנים את הפרקליטות? הרי אני מזכיר, עד 92, מח"ש הייתה בתוך המשטרה, וכולם הבינו שזה לא בסדר, וזה נכון. לא מתפקד. מה עשו? לקחו את מח"ש, הפכו את זה לגוף עצמאי. חייבת להיות מח"ש לפרקליטות. גוף חזק צריך איזון ובלמים, כמו שהמשטרה, שגוף מאוד חזק צריך איזון ובלמים בדמות מח"ש, גם הפרקליטות צריכים איזונים ובלמים. מה שקיים היום, רוזן, הנציב, זה חסר ערך, לא שיניים, הוא לא עושה שום דבר, ובתוך הפרקליטות מזלזלים בו. תגיד, הזכרת את רוני אלשך, אני זוכר שעד זו מונה לתפקיד, כולנו, לפחות בציונות הדתית, ראינו, וואו, זה בדיוק מה שאנחנו מצפים, שאדם חובש כיפה יגיע לאיזושהי פסגה. מתי הרגשת שמי בשורה ענקית שיש ברוני אלשך, זה אולי הפך להיות איזה סוג של טרגדיה? אני אשתף אותך בתחושות האישיות שלי, כבוגר, כאיש הציונות הדתית, אני הרגשתי גאווה גדולה. קודם כל, כאדם דתי, שאדם דתי שעושה את הדרך שאני עושה, את אותה דרך, אותו חינוך, מגיע לפסגה, ועוד הגיע מהשירות. מעבר לזה, ברמה המקצועית שלי, בשיח הפנימי עם הבכירים בפרקליטות, אמרנו, הגיע מישהו שיגיד, עד כאן, אני מזכיר לך, אנחנו פרשייה של הניצבים, חצרות ביזנטיות של ניצבים שעושים מעשים שלא יעשו, בעניינים שבינו לבינה, ובאמת תחושה של כבס על ההתנהלות במשטרה. ואת אומרת, צריך להגיע מישהו מבחוץ, ולתאר את האהובות. ואמרנו, זה האיש המתאים, זה האיש הנכון במקום הנכון.
ועד שהגיעה פרשיית ריטמן, ופרשיית ריטמן ציפיתי שהוא יהיה הראשון שיגיד, והיה מחנך הטהור. ככל שיש חשד, אפילו צלצילו של חשד, מזכיר, מדובר בראש להב, שהוא אחראי על חקירות בין היתר של הטרדות מיניות, הוא לא יכול להיות אפילו שיהיה אבק, אבק של חשד. ובמקום שנמצא את אלשיך שיהיה לצידנו, ויהיה חלק מאלו שיגידו שהאיש הזה לא ראוי שם במשטרה, הוא היה חומה בצורה והגן על, על ריטמן. ופה נפל לי הסימון, אלשיך זה לא מה שחשבת. מבחינתי זאת הייתה אכזבה מאוד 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 גדולה. כשאתה מתאר את זה, משה סעדה, ושוחחנו הרבה וראיתי אותך גם בתקשורת, איך אתה רוצה שהציבור יאמין למשל מה שקורה עם נתניהו? לא ניכנס לזה אם כן נכון עתיק או לא נכון. איך הציבור חצי מהעם היום שתומך בבנימין נתניהו, איך הוא יאמין למילה של הפרקליטות עם כל הסיפורים שאתה מספר סיפורים, מספרי שיער, שאין לנו זמן פה עכשיו כן. לפתוח אותם? זה ארוך. קודם כל זה בעיה, וזה קשה לי, אני יודע שהדברים שאני אומר פוגעים באמינות של הפרקליטות, וזה קשה לי ברמה האישית, כי אני מזכיר, יש 1,000 פרקליטים שעושים לילות כימים ועובדים קשה, אבל אני אומר ומסתכל, משאיר מבט לציבור ואומר את האמת, הפרקליטות איבדה את דרכה, הפרקליטות איבדה את המצפן הערכי שלה, אבל אתה יודע שאתה מאבד את המצפן שלך, אתה בלי אזימות, וזה המצב, וצר לי, אנחנו בחודש אלול, השבוע, זה ימים של חשבון נפש, והגיע הזמן שהפרקליטות תעשה חשבון נפש, ואני שואל את עצמי, איפה אני, התקשורת מדווחת על דברים. היום, על הקריסה של מחש. איפה היועצת המשפטית לממשלה? איפה עמית איסמן? תתעוררו. תבינו שאין אמון, אני חושב שזה חוצה מגזרים, אין אמון היום בצמרת הפרקליטות. אני זוכר שיעקב נאמן סיפר בספר שהוא שר המשפטים שעבר, שעוד מיכאל בן יאיר, אנחנו מדברים על שנים, בא ואמר לו, חכה, אני הולך לסגור איתך חשבון, פתאום נפתחה, הוא מופתע מאיזו חקירה שנפתחה, הוא מטל בבתי משפט, וכמובן זה נגמר בלי כלום. מיכאל בן יאיר תפס אותו על הגג שם, אמר לו, אתה זוכר שהזהרתי אותך? נורא. תראה, אני רוצה להגיד משהו, כדי לדייק. תראה, תמיד היו לחצים. רבתי תחת נרבל, ערן שנדר, לדור. אבל תמיד ידענו שבסוף, בסוף, בסוף, עם כל הלחץ יש חומה בצורה שמגנה עלינו. החומה הזאת הפסיקה לתפקד, ולא רק שהחומה לא הגנה, אלא פגעו בנו, זה הגיע בתקופה של שי ניצן. ואני חושב שזה לא סתם, שי ניצן, הוא, אמרתי, הוא תלמיד חכם גדול. ברצותו מתאר, ברצותו מתמה. והאינטרסים שהנחו אותו היו שיקולים זרים. וברגע שאתה פועל בלי מצפן ערכי, המערכת מאבדת את דרכה. ועכשיו, זה לא מה שאני אומר. הדברים האלו, זה דברים שבחירי המערכת אמרו לי אז, וכותבים לי היום, ומחזקים אותי במאבק. במאבק שלי, ואני מעריך אותם, זה לא מובן מאליו לחזק אותי, וזה גם נותן לי את הכוחות להמשיך במאבק. אתה לא חושש, או משפחתך לא חושש שמישהו יסגור איתך חשבון, תגלה פתאום איזושהי חקירה נפתחת נגדך? פונים אליי שופטים ששואלים אותי את השאלה הזאת. בחירה המערכת היום, בעבר, שר לשעבר. והאמת שלא. אני, זה כמו שחייל הולך ונלחם בצבא, הייתי לוחם. אתה לא חושש, אתה בתחושת שליחות, ואתה בתחושת שליחות, אתה לא חושב על הפחד. ככה אני מרגיש. אני מאמין שאני שליח, ואני חושף את האמת, ואני עושה צדק. כי נגרמו, כי שי ניצן גרם לעיוותי דין, שי ניצן שיקר לציבור, והגיע הזמן שמישהו יחשוף את זה. אז זאת השליחות שלי. יכלתי לבחור, בנוחות, לקבל כסף, לקבל תפקידים בכירים, ולעשות לביתי. אבא שלי, זיכרונו לברכה, חינך אותי ואמא שלי, שבאמת מעל הכל זה תחושת שליחות. אז כמו שאני שולח את הילדים שלי להיות קרבים בצבא, ויש לזה מחירים, ואתה מזכיר לי שיחה שהתקשר אליי, בכיר מאוד, עדיין בכיר במערכת. ואומר לי, זה היה, אני זוכר בחוץ, אני עם הטלפון הוא מתקשר אליי, ואומר לי, משה, אני אומר לך, תסתכל על עצמך, על נומי, על הילדים שלך, ותפרוש. ואתה יודע, אתה מרגיש את זה בבטן, ואני אומר לו, אני עונה לו ככה. אני מסתכל על הילדים שלי ועל אשתי, ואני רוצה שיגידו, אבא עשה את הדבר הנכון, ואני לא הולך לפרוש. ותדע לך שעל מה שאתם עושים, המערכת תשלם מחיר. אז הוא אומר לי, משה, אתה מאיים? אמרתי לו, אתה מכיר אותי, אני בחיים לא מאיים, אבל אתה יודע גם שאני אעשה. ואת הדבר הזה שהבטחתי לו, הוא יודע שקיימתי. והוא גם יודע שאני איש אמת. הוא יודע את זה, הוא מכיר אותי, והוא יודע שאני איש אמת. מי יפוצץ את הבלון הזה של הפרקליטות? האם כל מה שאתה עושה כאן בחודש האחרון, יביא, כי בסוף אתה, המטרה שלך לתקן את העוול. לעשות שינוי. לעשות שינוי.
מי יעשה את השינוי הזה? איך עושים שינוי כזה מול מערכת מפלצתית כזאת? אני תמיד אומר, שואלים אותי בכל מקום, מה עם פוליטיקה? אני, עד לפני כמה שבועות, מה שעניין אותי, זה להיות סגן ראש מחש, ובבחינתי, זה פסגת שאיפותיי. באמת, אני הייתי הבן אדם הכי מרוצה על האדמות. הקדוש ברוך הוא סובב את זה, הוא ערבב את הקלפים מחדש, ולא יודע אפילו איך, ומצאתי שהפוליטיקה היא אלטרנטיבה. ובהתחלה אמרתי, אם אני הולך לפוליטיקה, זה יפגע במאבק, והמאבק זה הכי חשוב בעיניי, הכי חשוב. אבל היום אני מבין שאין דרך, אין דרך לשנות במדינת ישראל. ואני אגיד לך, אני אזרח. ותמיד התחושה שלי שאתה מצביע, ובסוף מגיעים אנשים שמבטיחים לך הכל ועושים הפוך. אני יודע על עצמי, אני יודע כי אני שילמתי מחירים. אני לא איש של דיבורים, אני איש של עשייה כל החיים. ואני שילמתי מחירים על האמת שלי. אני יודע שאם אני אבחר ואני אגיע לשם, אני אעשה הכל לשנות, וברור לי שבעזרת השם אני גם אשנה. זה חד ערכי. אני אומר לך, אני זוכה להמון אהבה וחיבוק מהציבור, לאו דווקא מהימין, לאו דווקא, כי אנשים אומרים לי, תשמע, אנחנו מצביעים לימין, אבל אנחנו מרגישים שהפרקליטות צריכה שינוי. אני אומר, זה חוצה מגזרים. נכון, כי הסוגיות שאתה טיפלת בהן לא קשורות רק לימין ולשמאל. הן קשורות בעיקר למוחלשים בחברה, הן לא קשורות בכלל, זה קשור לחרדים, לנערי גבעות, לנערים אתיופים שהוקו על ידי שוטרים. זה סוגיות של, הם חוצות מגזרים, ושמחש לא מתפקדת, אין שומר סף. הזכרת משה סעדה, נערי גבעות, אי אפשר שלא להיזכר בסיפור של אהוביה סנדק. מה קרה שם? איך זה הגיוני? זה לדפוק את הראש בקיר. זה עוול, אחד הגדולים שראיתי, אני למעלה משני עשורים בפרקליטות, וזה עוול אולי הכי גדול שראיתי, שיודעים כולם שיש אירוע, שהשוטרים רק חשודים בשלב ראשון, ומביאים אותם למחש ולא חוקרים אותם. שתבין, אני אספר לך מה קרה בזמן אמת. ראש הצוות, שהוא ראש צוות ירושלים, שהוא מקצוען בתחום שלו, מביא חוקרים מהבית כדי לחקור. זאת אומרת, שעת לילה מאוחרת, אומר לאנשים, תגיעו, וזה חשוב, יש פה חקירה, ומגיעים. ופתאום אומרים להם, מנהלת מחש שחררה. עכשיו תבין, לא עשו שום פעולה, לא פנו לחברים שלו המתלוננים, שהם היו איתו ברכב לשאול מה קרה. לא חקרו את השוטרים, השוטרים הגיעו למחש. כבר לקחו עורכי דין, כבר זיימו את החקירה, לא חקרו. הם עצמם לא הבינו מה קורה איתם. שתבין, אנקדוטה, הם היו בטוחים ששחררו אותם והעלו עליהם עמדות האזנת סתר. כי אמרו, לא הגיוני, שהגענו למחש, בשעת לילה מאוחרת, על אירוע ש... בסוף, מת פה קטין. זה אירוע לא שגרתי. עכשיו, אני לוקח אותך לאירוע אחר לגמרי, אירוע של סלמון טקה, שאני ניהלתי אותו. באותו רגע, כל המעגל החיצוני, החברים של סלמון, זיכרונו לברכה, נחקרו ומסרו גרסה. כולם באותו אירוע. אספנו מצלמות באותו רגע. בודדנו את השוטר, חקרנו אותו תחת עזרה. הכל באותו רגע. ופה, כלום. החברים של אהוביה ז"ל נמצאים במשטרה. כל מה שצריך לעשות, לשלוח צוות, או אדם אחד, לגבות גרסה. לא עושים, האנשים במחש, החוקרים מחכים שיתנו להם פקודות. ואני עוד... אני הייתי תמים לחשוב שיחקרו, ואני כותב לראש הצוות, אמי לוינסקי, בהצלחה בחקירה, ותעדכן. ואני רואה ששעת לילה מאוחרת, והוא לא מעדכן. עכשיו, לא רציתי להפריע, אתה יודע. אני מגיע בבוקר, ואני שואל אותו איך הייתה החקירה. הוא משפיל מבט ואומר לי, משה, שחררנו אותם, ואני אומר לו, מה? כי הם היו פה, אתה יודע. ואני פונה לזה שמעליו, ואני אומר לו, קוראים לו דרור, ואני אומר לו, אתה רוצה להגיד ששחררנו אותם ולא חקרתם, לא הלכתם לחברים שלו? הוא אומר לי, לא, קרן לא ישרה לנו. ואני בזמן אמת, באותו יום, כותב מכתב לפרקליט המדינה, ואחר כך היועץ המשפטי לממשל, זה היה מומי למברגר, ואז פרקליט מדינה, ולמנדלבליט. ואני אומר להם, תקשיבו, לא חוקרים, אתם גורמים עוול, ואני אומר לכם את זה עכשיו. עכשיו, תראה, כשאני כותב מכתב כזה, ברור לי שהמערכת תצופף שורות עליי, אבל אני הרגשתי, התחושה שלי, קודם מאחיך זועקים מן האדמה. כך הרגשתי. עכשיו, זה לא משנה אם זה היה אהוביה ז"ל או שאבול קיין. זה לא משנה. אני שם כדי לשמור על השומרים, לא כדי להגן על השומרים. ואז מה שעושה אביחי מנדלבליט, בא אליי אותו ראש צוות, שזה בן אדם שגייסתי למחס, שהיה מתמחה שלי, ואומר לי, אסור עליי לדבר איתך. אסור על חוקרי מחס, שהם פקודים ישירים שלי. לדבר עם סגן ראש מחש. למה? למה? כי אני פעלתי לבירור האמת. וכמובן מיד אחר כך הלכו לחקור. אבל מה הבעיה? מעט מדי, מאוחר מדי. חקירה, צריך להבין, חקירה.
זה צריך להיות כאן ועכשיו, כי אחרת החקירה מזדהמת. שואלים אותם, מה הייתם עושים? פשוט. אתה בא לשוטרים, אתה אומר, תקשיבו, יש לנו סרט של האירוע, יש מצלמה. מה היה? עכשיו, שאתה די יודע, תחשוב אתה, שאתה יודע שיש מצלמה, לא משנה אם זה אמת או מניפולציה, אתה מחשב את דרכך. לא אפשרו לנו לעשות את זה, כי שחררנו אותם בלי שהם נחקרו, שהם דיברו ביחד, ואפילו את המצלמות, מי שהלך לחפש, זה לא מחש. אלא ימר שזאת האנשים שלהם הנחקרים, זאת אומרת, זיהמו את כל החקירה. אז לכן, אחרי שלושה ימים שהתחילו לחקור, מעט מדי, מאוחר מדי, לא רלוונטי, ולסיים רק שתבין את גודל השבר והחוסר מקצועיות, שאותו ראש צוות, גם אותו מדרום החקירה, כי אולי הוא, אולי חשש של חשש, ידבר עם משה סעדה. זה נשמע כמו הסדרה מנייק, אבל המציאות חזקה. המציאות מאוד מאוד חזקה. מי היה לו אינטרס שם לטטא את הסיפור של האהוביה? אני חושב, זה לא האהוביה כפרסונה. לא בגלל שהוא פעיל ימין או נוער גבוה? לא, תחלק. מחש, כפי שאמרתי, כפי שראינו היום, בלי קשר אליי, אני לא במחש, כבר 7 חודשים, מחש לא מתפקדת. אז קודם כל יש פה קשר מקצועי וערכי. וברור שזה קשור שהוא נער גבוה, ברור. כי לצערי אני אומר, ואני מגובה כמו כל דבר במסמכים, היחס של מנהלת מחש לאנשים האלו, לצערי אני אומר, זה קשה לי להגיד את זה, כאילו מחבלים, כאילו, אתה יודע, מה שהיא נתנה את החקירה בשער שכם, המחבל שכמעט שיסף את גרונו של חרדי, בנער הזה שהוא קטין, והוא חשוד, הוא חשוד, בזרקת אבנים, אולי כן, אולי לא, במקום הזה היא לא אפשרה חקירה בגלל דעות קדומות. עכשיו, אני לא אומר את הדברים עכשיו, אני אמרתי את הדברים, ודיווחתי בזמן אמת על הדעות הקדומות שלה, שבעיניי, כמו אמירות שאני, לעובדי המחלקה, שלא נכון לשיר את שירת התקווה, כי זה לא מדבר לאוכלוסייה הערבית. ואני אמרתי לה, איך את אומרת דבר כזה? איך את יכולה להגיד דבר כזה? שירת התקווה זה, מדינת ישראל, היא מדינת הלאום היהודי, אני, ההורים שלי הגיעו מתוניס ומרוקו, וההורים של אשתי מגרמניה ורוסיה, וההורים שלך מהמקום שהם הגיעו, מסיבה אחת. להיות אתם חופשי בארצו. זו הסיבה היחידה. איך את יכולה להגיד לעובדים דבר כזה? וגם דיווחתי על זה למנכ״ל המשרד. אבל המערכת כדרכה, מה עשתה עם זה? סופפה שורות, כלום ושום דבר. וזה כואב לי מה שאני אומר כרגע. משה סעדה, לפני סיום, דיברת ככה על החלק הפוליטי, שאולי אתה רוצה לרוץ, אולי תרוץ לכנסת, זה לא יהיה בליכוד, זה יהיה בציונותית, זה יהיה באיילת שקד. איפה זה יהיה? קודם כל, אני עדיין לא פוליטיקאי. ואני מחויב לאמת, אני באמת לא יודע, ואני מקווה שזה יקרה, אבל בסוף אני מרגיש שזה תלוי ברצון של האנשים. אם הציבור ירצה ויגיד שזה הרצון שלו, אני חושב שמקבלי החלטות במחנה הלאומי, יקשיבו לאמירה שתעלה מהציבור ויתנו לי מקום. ולכן זה תלוי בציבור. אני עושה את הכל, אני עושה את מה שתלוי בי, כדי להיות שם, כדי לעשות את השינוי. ואני אומר לכם, בעזרת השם, זה גם יקרה. וזה ישפיע על כולנו, וזה שינוי דרמטי, משמעותי. אני תמיד נותן את זה כמשל. הפרקליטות היום עם חומה בצורה. כל מה שצריך לעשות, שבתוך החומה הזאת, לפתוח חלון גדול ולראות את הציבור. כי בסוף הערך הכי חשוב לפרקליטות, אמון הציבור. כי בלי אמון הציבור, אתה גם לא יכול לעשות צדק. ולכן אפילו זה הערך הבסיסי, ולצערי זה ערך שבכל סטטיסטיקה שנעשית, זה לא קיים. אין היום אמון לציבור בפרקליטות. וזה כואב לי כמי שהיה שם כל כך הרבה שנים. תשמע, דברים קשים אמרת כאן, ועוד אנחנו לא יכולים להעריך בסיפורים, כדי לדעת עד כמה צריך לתקן. עוזי, אני גם מבטיח לספר הכל. זאת אומרת, אני לא, כל מה שואלים אותי, אני לא ישיר, אני הפכתי כל אבן אז, ואני הופך כל אבן היום, ואני את הכל אספר. כי אתה יודע, לפעמים אתה רוצה לשנות, אז צריך קודם כל לעשות בדק בית, צריך לנקות, לתאר, באור השמש, שוזף את הכל, וזה מה שיקרה, זה מחטא את הכל, וזה מה שאני אעשה בעזרת השם. סגן ראש מחש לשעבר, עורך הדין משה סעדה, תודה רבה שהגעת כאן. תודה רבה לך. תודה.